ברוכים הבאים לשקלוויז. תודה על האמון ועל הבחירה במוצר שלנו. איזה כיף שהחלטתם לקחת שליטה על ההוצאות שלכם ולהבין כמה באמת אתם יכולים לחסוך בכל חודש. אז בואו נתחיל. בשלב הראשון, עליכם לתעד את ההוצאות במסך תיעוד הוצאות. בחרו את תאריך החיוב החודשי שלכם, כלומר מתי שיורד האשראי, בדקו את הקטגוריות שהוגדרו מראש, ואם יש צורך, ערכו או הוסיפו קטגוריות. התחילו לתעד את ההוצאות שלכם. ניתן לתעד כל הוצאה בנפרד באופן ידני, או לתעד מספר הוצאות בבת אחת. לשם כך, השתמשו בטאב טיוטה. העתיקו את פירוט ההוצאות ישירות מאתר הבנק שלכם והדביקו. לאחר מכן, העתיקו כל עמודה בנפרד לטאב תיעוד הוצאות, לעמודה המתאימה. חשוב, כדי לשמור על העיצוב והפורמט המקורי, השתמשו בצירוף המקשים Ctrl-Shift-V. לאחר מכן, בחרו את הקטגוריה המתאימה לכל הוצאה. במסך ניתוח הוצאות, תוכלו לבחור את החודש הרצוי, ולראות ניתוח ברור של ההוצאות שלכם. בשלב הבא, עברו לתיעוד ההכנסות שלכם. הפעולה דומה מאוד למסך ההוצאות. ודאו את הקטגוריות, תעדו את ההכנסות, וצפו בניתוח במסך המתאים. כעת, תוכלו לעבור לתיעוד חסכונות והשקעות. במסך זה תתעדו את כל הנכסים הפיננסיים שלכם, כדי להבין את השווי הנקי שלכם בכל נקודת זמן. הוסיפו קטגוריות בהתאם לנכסים שלכם. היכנסו לחשבונות הבנק, הקרנות או חשבונות המסחר שלכם, ותעדו את הערכים העדכניים לפי החודש הרצוי. במסך ניתוח חסכונות והשקעות, תקבלו סקירה ברורה של המידע שהזנתם. ולבסוף, תוכלו לראות את התמונה הכוללת שלכם בטאב מבט על. כאן מוצגת סקירה חודשית או שנתית מקיפה של ההכנסות, ההוצאות, החסכונות וההשקעות שלכם. כאן תוכלו בעצם להבין בכל רגע נתון מה השווי הנקי שלכם. זהו, עכשיו אתם מוכנים. כמה דקות בחודש הספיקו לכם כדי לנהל את הכסף שלכם בצורה חכמה ויעילה, ולחסוך אלפי שקלים כל חודש, ועשרות אלפי שקלים בשנה.